ככה אני נראה? כמו שאני נשמע אותך עד עכשיו. שמוליק, לא היה לי ערב כזה שנים רבות. רבותה. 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 שנים רבותה לא היה לי כזה. הכל בזכות הסינים. איפה? תגיד לסינים שמיליון סינים לא טועים. אוי, בעיות בזה, בקינה מקנית, עוד בזה. מאמא לה, הוא אוהב אותך, תאמיני לי, לא ימצא בכל סין כזה דבר. אני לא דואגת. לא דואגת. דואגת לך עכשיו. אליהו הנביא. אליהו התשבי. במהרה. יבוא אלינו לילה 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 במהרה יבוא אלינו אליהו התשבי.